לאחר הקמת לקוח וטעינת תעודת זהות למערכת SMS, ניתן להזמין עבורו מידעים. לשם כך, יש צורך בהחתמת הלקוח על נספח ה' הרשאת שימוש באתר הר הביטוח ועל נספח א' הרשאת שימוש מסלקה. שימו לב כי חלה חובה רגולטורית לשמור את המסמכים הללו לצורכי תיעוד. במסך ראשי נבחר את הלקוח, ניגש להמשך מילוי טפסים, נסמן את הנספחים, שימו לב כי חלק מהפרמטרים מתמלאים באופן אוטומטי. ניתן להחתים מרחוק או באופן פרונטלי. במידה ותבחרו באפשרות חתימה מרחוק, הטפסים יישמרו בספריית טפסי לקוח לאחר חתימת הלקוח והסוכן, ובמידה ותבחרו בחתימה פרונטלית יש לשמור את הקיט, לתת לו שם, ולאחר האישור, הטפסים יישמרו בספריית טפסי לקוח.